סיפר איזה מבקר, הוא לא גדל בבית של תורה. אבל מצד שני, היה להם כבוד לתורה. הוא לא חסר לו, בפרנסה, יש לו הרבה כסף. הוא אומר, היום אני מחזיק כולל של אברכים שילמדו תורה. הוא מפקד בצבא. הוא מספר שלא קרה יום אחד שפספס את הדף היומי. כל יום הוא לומד דף היומי. כשהתחילה המלחמה, פתאום נזכר שוואי, פספסתי את הדף היומי. אז מה הוא החליט? שהוא יקום חצי שעה לפני, למד את הדף היומי. כשיהיה את החבר'ה, איזה פעם אחרי שהוא למד ככה שלום, שלא יהיה לו עסק חדש, שהוא ידע שהוא עושה את זה. טוב, אחרי כמה ימים שהוא קם חצי שעה לפני, פתאום הוא קם שעה לפני. ובטעות, העיר את כל התנוגה שלו, את זה שהוא אחראי עליהם, העיר אותם חצי שעה לפני הזמן. הם עומדים במסתר, שלא פחות ולא יותר, באיזה כתפה, איפה שהם ישנו, הכל נהרס, לא נשאר מיטה אחת שלמה. אומרת, תסתכלו מה זה. אנחנו הלכנו מסתר הצידה, וזה מה שכתוב. ולא יחוננו, מה זה לא יחוננו? לא יהיה להם שם תחנות. איפה שנמצא צבא היום, אם הם נמצאים במקום שהם חשופים ורואים אותם, או נוסעים על הכביש ויכולים לראות אותם, מצב של סכנה. לא רק הרחפנים האלה, גם איזה ערבית שנוסע, והוא שולח מיקום של עצמו, והוא עובד יחד עם החיזבאללה. מה זה חיזבאללה? אני יודע מה זה המילה הזאת חיזבאללה? מה זה? חיזבאללה. מפלגת האל. מפלגת האל זה חיזבאללה. כלומר, בורא עולם עכשיו אומר לנו, חבר'ה, תראו, זה אני. אני רוצה לעורר אתכם, אני רוצה להביא אתכם מצב שתבינו. אין על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. וכל מי יתרגלו לכם, אני רצון ונאמר, אמן.